רדיו קסם 106 FM מהמכון האקדמי טכנולוגי בחולון הרשת החינוכית של כל ישראל יום שקט חדשות שגרתיות מזג אוויר יפה לא מתחיל בוקר בלי כוס קפה קש לקפה עם חבר חבר קפה ברקע מתנגן בלוז בפסנתר מכוח קליה באוויר שותים קפה שותים קפה בית הקפה רגוע ונעים החלון משקיף על העיר שותים קפה, שותים קפה, אני כבר שעה שלישית עם אותו כוס קפה משעה 8:30. איי, זה כיף. בוקר טוב חברים וחברות, בוקר טוב גבירותיי ורבותיי. כאן חיים רוטר, איתכם ובשבילכם. ברוכים המאזינים לשעה השלישית של תוכנית הבוקר שלי ברדיו קסם, בכל חמישי מ-9 בבוקר עד 12 בצהריים. האורחים שלי באולפן. אומנים המציגים את עבודתיהם בתערוכה משותפת של האוצרת, אוצרת התערוכה לורי פשניצה. הצלחתי. שבבית רובינשטיין בתל אביב, נכון? אני אפילו יודע בעל פה את הכתובת לינקולן 20. למה אני יודע את הכתובת? בקומה 15 בלינקולן 20 יש את המשרד של איגוד העיתונאים הארצי בסקטור האקדמי שאני חבר הנהלה בו, אז לכן אני מכיר את הכתובת בעל פה. אוקיי, כן, אז אמרנו שיש לנו כאן באולפן את בלה ליפשיץ, ציירת, נכון? נכון. בוקר טוב בלה. בוקר טוב. ואת רונית קריסטל, ציירת, בוקר טוב רונית. בוקר טוב. ואתה יודע, אומרים ladies first, נכון? ואחרון אחרון חביב כאן באולפן. אסטבן דיקשטיין, צייר ועוד דברים. בוקר טוב. בוקר טוב. Buenos días. גם לך וגם למאזינים. Buenos días. Buenos días. זהו. לא רק צייר שלא מתעסק כל כך, עכשיו בתקופה של צילום. תתקרב טיפ טיפה. צילום אומנותית. בזמן האחרון, בשנים האחרונות, יותר התמקדתי בסילום אומנותית. בהיסטוריה שלי יש משפחה, דור שלישי של צלמים, שהיו מצלמים אפילו במלחמת ששת הימים בארץ, שהיו. אתה באת מארגנטינה? מארגנטינה, כן. לעומת אחרים, אני עליתי לבד, בלי החלטה של ה... איך אומרים? של המשפחה. של המשפחה, לא, גם... איפה גדלת? בבואנוס איירס? ברוסריו. ברוסריו, אוקיי. גם גרתי הרבה שנים בבואנוס איירס. כן. באיזה גיל עלית? 19, אפשר להגיד, בגיל 19. אז לימודים עשית שם? רוב הלימודים... מה למדת? כימיה. אוקיי. אני טכנאי... למה אתה צוחק? מה מצחיק פה? אני טכנאי בכימיה במגמה של מסון. זה מקצוע מכובד. כימיה במגמה של מסון. גם איינשטיין ניגן כינור, וקלינטון סקסופון, יכולים להיות דברים ביחד, זה בסדר גמור. כן, זה פשוט, אני כל מיני דברים, כל מה שצץ לי בראש, אני מתחיל לחשוב ולדמיין, עד שמחפש את הדרך להגיע לזה. בגלל זה, כשחזרתי לארץ, כי היו כמה תקופות שאני הלכתי וחזרתי, בשנים האחרונות שחזרתי לארץ, אחרי שהייתי זמן רב בארגנטינה, זה 7 שנים שהייתי בארגנטינה, שגם התעסקתי ברדיו, גם התעסקתי באומנות כוללת, גם מוסיקה, גם צילום, גם הייתי עושה פרסומות לכל מיני מקומות. בעיקר הייתי מציג אנשים אחרים. לא את עצמי, הייתי עושה לאנשים אחרים שיקירו אותם. באמצעות כל מיני, גם ברשתות חברתיות, גם דרך האינטרנט ואתרים האינטרנט שהיה לי, גם... בתוכניות רדיו, תוכניות טלוויזיה, גם בעיתונים. אז ארגנתי איזשהו מין חברה של הפקות. פה בארץ? בארגנטינה. בארגנטינה. יחיד של בן אדם אחד, שהיה מזכיר את השירותים של אנשים ברגע דרוש. וככה עבדנו שנים, עד שהחלטתי שאני חייב לחזור לישראל, כי
קודם כל, בשביל לספר לאנשים בחוץ לארץ מה הולך בישראל, איך ישראל וזה, צריך להיות בפנים, ולספר מבפנים. הרעיון שלי בזמן האחרון, בשנתיים האחרונות, זה לספר על ישראל באמצעות האומנות. אז בגלל זה פתחתי אתר אינטרנט שמציג את אומנים בצורה אחרת. ואני מנסה, בינתיים אני עובד כמו בן אדם רגיל בתעשייה. במה אתה עושה כיום? תעשייה צבאית, אפשר להגיד, כן, ב-IWI. אוקיי. כן, זה עבודה טובה גם. יש לי עבר בנושא הזה. אני נהנה מאוד מעבודה גם. לפני הרבה שנים הייתי, במשך 8 שנים, הייתי מתחקר מטעם קב"ט משרד הביטחון, ותחקרתי אנשים לסיווג ביטחוני, בין היתר גם בתעשייה הצבאית. ואיפה אתה גר היום? עכשיו בחולון, לפני כמה חודשים גם בראשון. יפה. תאמר לי, אמרת שאתה גם מצלם? כלומר, גם מצלם, גם לא רק מצלם אומנות, גם מצלם באומנים. מצלם בהופעות של מוסיקה, בתיאטרון, אירועים כאלה. אתה, ולמען מי? למען מישהו בהזמנה או שאתה, או למען האנשים שמזמינים אותי בפרטי, או בשבילי, בשביל להראות כמו באתר. באתר, בדיוק. ונושא של ציור. מתי הגעת לזה? בציור, בוא נגיד שמהמשפחה שלי יש הרבה מדענים, וגם יש מלא אומנים, מוסיקאים, יש לי דודה שגם מציירת. אז בוא נגיד, מגיל אפס, אני ראיתי אומנות מכל הצורות, מכל הסגנונים שיש. סגנונות, כן, תמיד מדגנים לי. תמיד ראיתי והתחלתי, כמו כולם, לנסות במה אני טוב יותר. כמו לא הייתי כל כך טוב לדעתי לציור, לא התעסקתי כל כך, אבל יש לי מלא ציורים שגם יפים. בשירה היה לי הרבה יותר מסעל, אפשר להגיד, כי השתתפתי בקונגרסים ענקיים של שפה ספרדית. אתה כותב בספרדית, כן, כן, בדיוק. כל 4 שנים עושים מפגש בין כל המדינות שמדברים ספרדית, נפגשים במקום אחד ועושים קונגרס על השפה. יכול להיות בכל מקום, אבל השנה שאני הייתי, ב-2004, זה היה בארגנטינה, בעיר שלי דווקא, בדיוק זו הסיבה שאני חזרתי, בשביל להשתתף בקונגרס השפה, ספרדית. גם היה מלך של ספרד אז, שעכשיו הוא פרש. ומשם גם התעסקתי יותר בצילום, כי ביקשו ממני, היה אישה שהייתה לעיתון, שהייתה לה גם תוכנית רדיו ותוכנית טלוויזיה, וביקשה בדיוק, בדיוק הצלם שהזמינה לו בא, ואני הייתי שם עם מצלמות, ברבין, אני אומר כי היה לי גם מצלמות בידאו, גם סטילס, עשיתי את כל העבודה שהייתה צריך לעשות מישהו אחר. ומשם הלאה לא הפסקתי. גם בבידאו, גם במום, גם בצילום. וציור? גם בציור. כלומר, מתי הגעת לצייר? כל הזמן, פשוט מגיל צעיר אתה מצייר? מגיל צעיר, פשוט לא הצגתי הרבה. יש מה שנקרא בארגנטינה, בדרום אמריקה, את השוק המשותף, כמו יש באירופה, שוק המשותף, שגם מארגנים אירועים קולטורליים, באמנותיים, תרבותיים, ושם הצגתי פעם הראשונה, ב-2010, סיור. וגם בו זמנית הייתי מוכר ספרים, כי כל שנה היינו עושים אנתולוגיות עם אומנים, עם משוררים וסופרים. ומשם הייתי גם מצלם את האירוע, גם מציג את הספר, את הספרים, כי היו 3, וגם היה לי ציורים בקיר. יפה. מולטימדיה, בקיצור. כן, זה היה מדהים. מולטימדיה. כי גם הייתי משדר באותה תקופה. וכמה תוכניות רדיו שרצו לדעת מה קורה בפנים, לספר על המאזינים, מה יש לראות. ומה יש לראות כיום בתערוכה הזאת הנוכחית של בית רובינשטיין? כן, בתערוכה של לורי, אני אומר לה לורי כי השם ממשפחה לא יוצא לי. פשניצה, אגב, פשניצה, אני פעם ראשונה, כשלורי הייתה אצלי בתוכנית בעבר. חיטה. וזהו, וזה בפולנית חיטה.
אבל אני לא ידעתי שזה, כלומר לא קישרתי, ובכלל יצא איזה שם אחר עד שהיא תקנה לי, ואז כשהיא אמרה פשניצה אמרתי, או, אז למה לא אמרת חיטה? אז כי אני דובר פולנית. גם ברוסית. כן, נכון. אז מה אתה מציג היום? היום, בתערוכה הנוכחית. בתערוכה הנוכחית יש צילומים שנראים כמו ציור, בגלל טכניקה מסוימת שאני משתמש, בלי להיכנס למקשן. טבעית, משתמשים באור, בכיוון... פילטרים. פילטרים, כן, אבל טבעים, לא אלקטרונים. זה מה שמשגע את כולם. קשה להסביר, בגלל זה אני... פשוט יוצא לי ככה. לא מתקן שום דבר בדרך. אני לא אוהב פוטושופ, לא אוהב תוכנות, למרות שאני גם עורך צילום, וגם וידאו אני לא אוהב. שביצירות שלי יהיו שום דבר טכנולוגי חוץ מהמצלמה. כי עכשיו אני משתמש במצלמות דיגיטליות, פעם הייתי משתמש במצלמות פילמים. ברור. הייתי מפתח את התמונות בבית, כי גם היה לי... שחור לבן. גם שחור לבן, גם צבעוניות, כי אבא שלי... פיתחת צבע? כן. כי אני, למרות שבגיל צעיר יש לי רק 40. גם אבא שלי היה לו מעבדה בבית, אז... הייתי משם יכול לפתח את התמונות לבד, אז פשוט אני לא אוהב את הטכנולוגיה כל כך באומנות כזה. אוקיי. אסתבן, מילות סיכום שלך. אני אומר שתמיד כל המטרות שאני קבעתי לעצמי, כל המטרות, אפילו שהיו הכי... יוצא מן הכלל או משוגעות. מה שנקרא הזויות, כן? כן, כי פשוט היה לי סמרת כזאת כמו שמענו, וביקשתי ממנה שירים. היא הייתה בתחילת דרכה, אפילו הקלטנו את זה בבית. תזכיר את השם? סונידו לילה, הסמרת זה... כן, אגב, אני מתרגם לעברית. סמרת זה נקרא אצל הארגנטינאים זמרת, אוקיי? זה כמו שאין להם את המם, זיון, כן? זיון שלישי. אלחנדרה קבשירו רוחס. יפה. אז התחלתי לשגע את כל תחנת רדיו שבמדינה, שישים את השיר שלה, את השירים שלה. וככה התחיל את העניין של אני גם רוצה להיות בצד השני, לא בצד של ה... של המקדם, אלא גם של המתקדם. כן, בדיוק, להיות בתוכה, בצד של, של המיקרופון. אז גם הגעתי לזה, רציתי טלוויזיה, קיבלתי טלוויזיה, יופי. אז תמיד המטרות שאני קובע לעצמי, לאט לאט, עוד בזמן, תמיד אני מגיע. אני רוצה להגיד לכם שגם בהרצאות שלי, בתחום שלי זה מערכות יחסים בתקשורת ונישית מקדמת, ואני אומר, ככל שאנחנו נעזור לאנשים להגיע לאן שהם רוצים להגיע, אנחנו נגיע לאן שאנחנו רוצים להגיע. פשוט, כי גם כשאנחנו נותנים, אנחנו מקבלים. אוקיי, לקראת סיום השעה שלנו, אני רוצה להודות לאורחים שלי באולפן, בלה ליפשיץ, ציירת, רונית קריסטל, ציירת דיגיטלית וציירת, אומנית דיגיטלית, כי ציירת דיגיטלית זה לא בדיוק המונח, אומנית דיגיטלית וציירת, וסטבן דיקשטיין, אני כבר צריך להגיד מולטימדיה, כי... כן, גם אפשר להזמין את כל המסינים שיכנסו לאתר שלי, שזה marketart.co.il, שם... marketart.co.il. אוקיי. ותודה ענקית לטכנאי השידור שלנו דותן ביבי שמעבר לזכוכית, ולכם מאזינים יקרים על שהייתם איתנו הבוקר, ולהזמין אתכם להיות איתי באורחי בכל חמישי מ-9 בבוקר עד 12 בצהריים. שיהיה לכם אחלה סוף שבוע! גם לך ולכל המאזינים. אני חיים רוטר, איתכם ובשבילכם מכל הלב.